הבוקר אנחנו חונכים פינה חדשה לאיכות בריאות הסביבה. נמצא כאן דוקטור דניאל פדרסן מהחוג למדעי בריאות הסביבה במכללה האקדמית הדסה ירושלים. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב ושושן פורים שמח. ברוך הבא. אתה בא מירושלים, בשבילך זה דבר חשוב. ברוך המצטרף למשפחתנו הגבולית. בשמחה. מתרחבת. מה רצית לדבר על סלולרים היום, נכון? על טלפונים, הסלולרים והבלבול שיש סביב זה. מצד אחד ידיד לנו טוב ביותר, ומצד שני עושה לנו דברים איומים ונוראים, לפחות על פי השמועה. על פי השמועה. יש אנשים שמאוד חוששים משימוש בטלפון סלולרי, ויש אנשים שאומרים, אפילו אם אני אשים אנטנה בתוך הסלון שלכם, לא יקרה לכם שום דבר, ואנחנו רוצים לדבר על איפה זה נמצא, והיום נתמקד בשימוש במכשיר הסלולרי. שבוע הבא נדבר על האנטנות בחוץ, שזה מה שהכי מפחיד את האנשים, כי הם ממש לא מבינים מה קורה. כן, והשורה התחתונה שההשפעה, אין הוכחה שהשפעה מזיקה לא לטלפונים ולא לאנטנות. זה שורה תחתונה. אין השפעה. לא לזה ולא לזה. לא שאין השפעה, אבל החשש, לא הוכחה השפעה, והחשש, אין מקום לחשש, יש מקום לזהירות. אז נתחיל עם זה שהקרינה שיוצאת מטלפונים סלולריים היא לא קרינה רדיואקטיבית, והיא לא קרינה מייננת. אנחנו לא יודעים, המילה הזאת היא מעצבנת אותי. כל פעם עם הקרינה המייננת הזאת. מה זה קרינה מייננת? קרינה מייננת זה קרינה שגורמת שינויים כימיקליים ברמה האטומית או מולקולרית. אוקיי. ואלה דברים שחודרים דרך הגוף שלנו, לא רואים אותם, והם משנים סדרי בראשית בפנים. זה לא המצב פה. אנחנו מדברים על קרני תקשורת, קרני מיקרוגל, שעוצרים בקצה של הגוף, ויכולים לגרום לחימום. אז כל ההשפעות שאנחנו יכולים לקבל מהטלפונים האלה, זה לידי התחממות. כלומר, זה יכול לבשל את המוח שלנו, אתה אומר, זה לא מגיע למוח בכלל, זה נעצר סנטימטר וחצי מהאור, נכון? לא, כשאתה מחמם משהו במיקרוגל, זה מתחמם מבחוץ, אבל זה גם חם מבפנים. כן. אז גם ברמת התיאוריה, החום הזה יכול לחדור ולגרום דברים בפנים. כל המחקרים שנעשו, הם מסתכלים עליהם כמכלול, לא מראים עלייה בתחלואה, בסרטן, בגידולים, בבישול המוח. אבל יש בעיה בכל המחקרים האלה, שהרי הטלפון הסלולרי פרץ לחיינו לפני כמה? 20 שנה. 20 כבר? יש מחקר שנעשה בדנמרק, שפורסם בדצמבר 2006, על מעל 400,000 אנשים, רק המחקר הזה בדנמרק, שמנויים מ-1982, כלומר 20 שנה. והם הסתכלו על כל האנשים האלה, לראות אם יש להם סרטן, או גידולים, או בעיות בעין, ולא ראו שום דבר. שום דבר. שום דבר. עכשיו, אתה בעצך דני, נכון? כן. אתה דני, פדרסן. כן, מבחינתך זה... אני מאוד שמח על הדנים בעניינים האלה. כן. אבל זה שלא הוכחה, לא אומר שבעוד 20 שנה לא יגלו משהו. אז זה בדיוק אני חושבת. אתה יודע, לפני 20 שנה אנשים ישבו וישנו סיגרות עם הילדים לארוחת בוקר, וחשבו מה נחמד ומה נעים. לפני 50, כן. זאת אומרת, העובדה שהמדע עדיין לא הצליח להוכיח במספרים שמשהו חורג, ממש לא אומר כלום. ברור שבעוד 20 שנה האנשים שהתחילו להשתמש בטלפון סלולרי ב-1980, יקרה להם משהו, הם פשוט יהיו זקנים, וכבר יהיה להם כל מיני דברים הם ימותו. השאלה היא, האם זה בגלל הטלפונים הסלולריים ועל משהו אחר. אז יש מקום לנקוט בזהירות, להרחיק כמה שיותר את הטלפון מהאוזן, מהראש, או מעברי הרבייה. אבל זה כן, אתה אומר, מצד אחד זה לא משפיע. מצד שני, עדיף לא לקרב לאיברים אינטימיים שלו. זאת אומרת, יש איזה מסר כפול סביב הדבר הזה. לא הוכח שום דבר, אבל למה להסתכל? הסכנה המרכזית, רבותיי, הסכנה המרכזית בטלפון סלולרי, וזה מוכח במחקרים? מוכח במחקרים. נהיגה בזמן דיבור, אפילו בדיבורית, משתווה לנהיגה תחת השפעת אלכוהול, ואני מכיר קמפיין שיוצא נגד הדבר, נהיגה תחת השפעת אלכוהול. בדנמרק. בישראל. כן? כן. ולא כדאי לנהוג תחת השפעת אלכוהול, ולא כדאי לנהוג בדיבור עם טלפון סלולרי. גם השימוש בדיבורית, כי זה לא עניין פיזי של ידיים, זה עניין של תשומת לב. תגיד, יש סיכוי שבמערכת שמורה בה כל כך הרבה כסף, תעשייה שמגלגלת כל כך הרבה כסף, יש סיכוי באמת לראות מחקרים אמיתיים, רחבי היקף בכלל מגיעים אלינו? יש כל כך הרבה אינטרס לשבת על זה ו... כן, כי הרבה מהמחקרים, רוב המחקרים ממומנים על ידי גופים בלתי תלויים. ממשלות, ארגון הבריאות העולמי מממן הרבה מחקרים, ואי אפשר להאשים אותם בכניעה לאינטרסים. אבל יש לנו צרכה לתיאוריות קונספירציה, נכון? לא נצטרך לבשל איתו פה איזה... לא. הוא דני. נכון. שבוע הבא נדבר על האנטנות. חשוב. האם עדיף אנטנות גדולות וחזקות או קטנות בכל מקום? תשובה עכשיו? תשובה עכשיו? קטנות בכל מקום. קטנות בכל מקום. תודה רבה. נדבר גם בשבוע הבא איך השר לאיכות הסביבה בעצם גילה שראשי הרשויות יודעים את האמת, אבל עושים את ההפך בגלל הפחד הציבורי מאנטנות קטנות.
שזה סיפור. אחרי הפרסומות והחדשות, רבותיי. איך נעלם גיל העמידה בקרב נשים ומה הן עושות כדי לדלג על השלב הזה בחיים? מה יש לדלג? אתה קופצת ישר לסוף. מה? אודיה קורן עם התשובות בסקירת המגזינים השבועי. וקריוס ובקטוס